סבא יצחק, זיכרונו לברכה, קראו לו איצ'ה. אני קרוי על שמו. הוא ברח מקרקוב, מאימת הנאצים, ליערות. ניסה לשרוד שם שנתיים, שם הוא פגש את פייגה. פייגה, סבתי היקרה, זיכרונה לברכה. שניהם ברחו מאימת הנאצים. שניהם רצו לחיות. ושניהם עלו לארץ ישראל, והתחילו את חייהם מחדש, תוך שהם משאירים את משפחותיהם מאחור, והם נותרו לבד. בעצם, זה הסיפור של כולם. בכל דור ודור, עומדים עלינו לכלותינו. השאלה היא מה אנחנו עושים עם זה. ואנחנו, הדור שלנו, החליט לחיות. הסיפור שלנו הוא סיפור של תקומה, של עם שלומד ללכת, עם שלומד לחלום ולחייך. אני חושב שעברנו מספיק כדי להבין שאנחנו לא רוצים יותר. לא רוצים למות. בתורה כתוב, זכור אל תשכח את אשר עשה לך עמלק. אם מצווים לזכור, אז למה כתוב אל תשכח? הרי ברור שאם זוכרים לא שוכחים. ישבתי הרגע במשרד וחשבתי על זה. לזכור זו פעולה פסיבית. ראית משהו? וזה נחרט בזיכרונך. אל תשכח, זה משהו שדורש ממנו יותר אקטיביות. אל תשכח, בעיניי, כדי שתדע להפיק לקחים מהזכירה הזאת, אל תשכח שלעולם לא עוד. אל תשכח שאתה צריך לעשות מעשים כדי שיבטיחו את ביטחונך וקיומך, כדי שיבטיחו שלעולם לא עוד. בשואה הנוראית למדנו למות. איזה נורא זה. אבל הבטחנו לעצמנו, ובכל שנה אנחנו מבטיחים לעצמנו, שאיננו רוצים עוד. איננו רוצים עוד קדיש, ואיננו רוצים עוד אנדרטה, וגם איננו רוצים עוד לזכור. אנחנו רוצים חיים.